שלום לכולם, אני דני לנסקי מארגנטינה, זאת הפעם הראשונה שאני הולך לעשות ראיון בעברית, אז אני מקווה שהכל יהיה בסדר. אני גאה להציג אחד האנשים הכי משפיעים בתנועת ריקודי ים בעולם, הוא אנרגטי, הוא כריזמטי, והוא מאוד יצירתי. ברוך הבא ל-RBA אונליין, רפי זיו. שלום לכולם, איזה כיף להיות פה. שלום רפי, מה שלומך? מה העניינים שם בישראל? בסדר, כמו, אתה יודע, כמו בכל מקום בעולם. עכשיו הריקודים קצת פחות, אבל בסדר, אנחנו בבית, עם המשפחה, עם הילד, אז מנצלים את הזמן לדברים אחרים. יש לך ילד, נכון? בן כמה הוא? כן, תינוק, בן שנה ו4 חודשים. שנה ו4 חודשים, וואו. כן, מדהים. איזה כיף, משהו. וגם איזה קשה בתקופה הזאת, נכון? כאילו, זה קצת מסובך. כן, אבל מצד שני יש זמן להיות עם התינוק, הרבה זמן, וזה טוב, אבל מבחינת ריקודים קצת בעיה, כן. עכשיו אסור להתקהל ואסור להיות יותר מדי אנשים ביחד, אז עושים בקטן, חוגים קטנים, עושה פעמיים בשבוע, זהו, לא יותר. בינתיים, זה הזמן, אין מה לעשות. מקווה שזה יעבור. ממש, ממש, נקווה כולנו. טוב, רפי, אז בוא נתחיל. שאלה ראשונה זה אולי קלה, אולי קשה, אבל אם אתה צריך להגיד מי זה רפי זיו, מי אתה? איזו שאלה קשה, מה? אתה יודע שאני לא אוהב לדבר על עצמי. אז קצת... רפי זיו זה, אני לא יודע, מישהו שאוהב לרקוד, ובשבילו הריקודים זה כל החיים. וזה לא עבודה, לא רק עבודה, זה אהבה. זאת אומרת, מהיום שהתחלתי לרקוד, אז ריקוד בשבילי זה פשוט הדבר הכי שאני אוהב לעשות, ושהוא חלק ממני, וחוץ מזה אני בן אדם פשוט, אני לא רפי זיו, בשבילי, זה שאני, ברוך השם, הצלחתי, זה מלמעלה, תודה לאלוהים, כאילו, למי שנתן לי את המתנות. אני בסך הכל משרת את הקהל, ואני אוהב לעשות את זה, זהו. אני שמח לראות את האנשים רוקדים, את הריקודים שלי, זה פשוט הדבר הכי משמח שיש לי מבחינת ריקודים, זה הדבר הכי שעושה לי להרגיש טוב, לשמח את האנשים. אבל בוא נלך להתחלה, איך הכל התחיל? איך נכנסת לעולם הריקודי ים? זה היה במקרה, ממש כמו שאומרים. אני בכלל, זה התחיל בגיל 17 בערך, היה לי חבר טוב שהיינו ביחד לומדים באותו בית ספר, והוא, הזמינו אותו לבוא להרקדה. היה הרקדה לצעירים, רק לצעירים, פעם היה הרקדה רק לצעירים. מ-6 עד 8, ומ-8 היה הרקדה למבוגרים. ובגיל שלנו, לתיכוניסטים, לבני נוער, ככה הייתה הרקדה, והוא רצה ללכת לשם, כי מישהי הזמינה אותו לשם, והוא רצה לראות אותה. ואמר לי, תבוא איתי, ואני הלכתי איתו לשם. וכשהלכתי לשם, אז ראיתי כל הצעירים שם רוקדים, וזה עשה לי וואו, כאילו כזה שאני לא יכלתי לשבת בצד. ורציתי לדעת, רציתי לרקוד, רציתי להיות שם. וככה זה התחיל. למדתי ריקוד, באותו יום רקדו ריקוד בשורות, המרקיד לימד ריקוד בשורות, וניסיתי והצלחתי, ואמרתי, וואו, אני חייב להמשיך עם זה. אז התחלת לרקוד בהרקדות או בחורים מהתקופה הזאת? כן. מגיל 17 בערך, 17 וחצי, כן. ואיך זה אחר כך? נכנסת לצבא, או איך זה, כאילו, איך זה הולך? אחר כך אני עשיתי עוד שנה אחת טכנאי אלקטרוניקה, המשכתי עוד שנה ללמוד, אז היה לי קצת זמן לפני הצבא, ובזמן הזה אני הלכתי לרקוד כל יום רקדתי, גם בהפסקות, בבית ספר, הייתי הולך ממקום למקום, עם הזמן הייתי חבר של המרקיד, והייתי נוסע איתו לכל מקום, איתו באוטו שלו, לכל מקום. הייתי צמוד אליו למרקיד, וזה היה, זה היה ברור מאליו שאני הולך לכיוון של להיות מרקיד. אחרי כמה זמן, ממש חודש, חודשיים, אני כבר אמרתי, אני הולך להיות מרקיד.
הרגשתי את זה כבר מיד. וככה זה התחיל, הייתי אוהב לרקוד באמצע, הייתי אוהב להדגים, הייתי אוהב... עשיתי, אתה יודע, הייתי רוקד בהמון אנרגיה, מה שעכשיו זה כלום לעומת שרקדתי פעם. יותר ממה שאתה עושה עכשיו? מטורף, הייתי... כן. ואיך הפכת להיות מרקיד ואחר כך יוצר? או איך זה היה, יוצר ומרקיד, או מרקיד ויוצר? איך זה קרה? לא, זה היה מרקיד ואחר כך יוצר. אני כאילו בצבא התגייסתי, עשיתי איזה קורס למדריכים, היה קורס למדריכים במסגרת הצבא. פעם בשבוע נפגשים ועושים הדרכה, וגם מלמדים אחר כך אני הייתי בתפקיד טכנאי בצבא, אבל לימדתי פעמיים בשבוע הרקדות חינם, כאילו לא בלי כסף כמובן, בהתנדבות בצבא, וגם עשיתי קורס מדריכים בזמן הזה, וכשסיימתי, הלכתי למכללה ללמוד מורה לחינוך גופני, ושם, בבאר שבע, למדתי בבאר שבע, אז התחלתי להרקיד בבאר שבע, גם כאילו ממש באוניברסיטה, ובכל מיני מקומות באזור הדרום, וגם בבוקר, ילדים, בתיכון, הייתי מרקיד כמעט כל הזמן שם בבאר שבע, כאילו ככה, גם בערב, גם בבוקר, גם סטודנט, בלי הפסקה. ואז, כשהתחלתי להרקיד, אז אני גם רקדתי בלהקת מחול, כשהייתי, לא סיפרתי. לא ידענו את זה. כמה שנים, כן, הייתי בלהקת מחול בעיר שנולדתי, בלוד שם. רקדתי כמה שנים, אז מאוד אהבתי ריקודים חסידיים, מאוד אהבתי ריקוד חסידי. וזה השיר הראשון שחיברתי, אני חיפשתי מוזיקה. במכללה שלמדתי היה חדר מוזיקה. הקשבתי לכל מיני מוזיקות, ומוזיקה אחת תפסה לי את האוזן, ואמרתי, וואו, זה השמחת הניגון. אהבתי אותה, ולא חשבתי בשביל לחבר למישהו, בשביל לעשות, בשביל... לעצמי, חשבתי לעשות משהו ככה, הרגשתי את הצורך לחבר ריקוד. וככה התחלתי, עשיתי את הריקוד, שמחת הניגון, ואחר כך גם לימדתי אותו, ולאט לאט התחלתי לעשות עוד ריקודים, ופתאום יום אחד קשרו אליי מאוסטרליה, אמרתי, כותבים לי מאוסטרליה? מי אני בכלל שכותבים לי מאוסטרליה? ואומרים לי, יש לך כמה ריקודים, אנחנו רוצים שתבוא ושתלמד, והתחלתי להבין שיש פה משהו. וככה זה התחיל, לאט לאט הזמינו אותי למחנה בבלגיה פעם ראשונה, עם בוני פיה ועם יורם ששון, זה היה במחנה הראשון שלי. ולאט לאט הכירו אותי. מעניין להכיר. מעניין, כן. איך הכל זה קרה כאילו לאט לאט. כן, בלי לתכנן, לא תכננתי שום, לא... זה פשוט לאט לאט הלך לשם. לא... עשיתי את הכל באהבה בשביל כיף, לא בשביל משהו שיהיה, כאילו... שחשבתי שיהיה כמו שהגעתי. ועכשיו שאתה כבר יצרת כאילו מלא ריקודים, אני רוצה לדעת איך זה התהליך, איך אתה בוחר את השיר, מאיפה אתה לוקח השראה? וואו. את השיר האמת, פעם זה קצת היה אחרת. פעם היו הרבה שירים, יותר מבחר של שירים, והייתי לוקח את זה, הייתי מחובר לרדיו הרבה, והייתי מקשיב הרבה לדיסקים, בתקליטים, וקלטות. הייתי יושב בחדרי מוזיקה ובכל מיני חנויות, ומקשיב למוזיקה, מקשיב, כל מיני דברים, כל מיני סגנונות. וקודם כל שהשיר ימצא ממנה, שאני ארגיש משהו בשיר שירגש אותי, שיעשה לי משהו ככה בלב, משהו, או משהו סוער שירגש אותי, או משהו שקט, או משהו חסידי, או משהו שיגע בי. כשזה נוגע בי, אז אני כבר יודע שזה יקרה, כאילו, אז הריקוד יקרה, כאילו. אבל אם אין משהו, אז אני לא אגע בשיר, לא אתחיל אפילו. טוב, אז בחרת שיר שריגש אותך, ואז טוב, יש לך סלון, אתה עושה כשאתה, לא יודע, מתקלח, איך אתה מתחיל ליצור את הצעדים, מאיפה, איך? כן. וואו, זו שאלה, באמת.
אין לזה איזה נוסחה קבועה או משהו כזה. זה יכול להיות בהשראה של כל מיני דברים. כאילו, אני יכול להיות באיזה מקום, פתאום לנסוע בדרך, פתאום לחשוב פתאום על איזו תמונה בתוך הריקוד, לשמוע את השיר ולחשוב על משהו בתוך הריקוד, שאני רואה איזו תמונה מסוימת שאני רואה איך הריקוד צריך להיראות. ואני יכול לרקוד בבית כמובן, בסלון, אני לוקח את המוזיקה ורוקד ככה בסלון, ואז יוצר פתאום איזה חלק מסוים נתפס לי. ואז אני לא חייב להתחיל בהתחלה, זה יכול להיות גם באמצע פתאום, לא חייב להתחיל מההתחלה את הריקוד. יש איזה קטע מסוים שמעניין אותי, שיותר מושך אותי. התמונה של הריקוד לא חייבת להתחיל מההתחלה. היא יכולה להתחיל גם מהסוף, היא יכולה להתחיל גם מהאמצע, ממקום שמדבר אליי יותר. ולאט לאט הפאזל, זה כמו פאזל, שאתה מתחיל ואתה לאט לאט משלים, ואני פעם אמרתי שזה כמו קוד, לפצח קוד של כספת, ואתה פשוט בסוף שאתה מפצח את הקוד, אתה אומר, וואו, איך השיר והריקוד מתחברים בצעדים, אז זה פשוט נותן איזו תמונה אחרת לגמרי. זה פשוט להלביש משהו בבגדים, והכל נראה אחרת, כאילו. אבל זה עניין של, זה יכול לקחת רגע, כמה רגעים, זה יכול לקחת כמה שעות, וזה יכול לקחת גם כמה שנים. זאת אומרת, לפעמים אני מתחיל, כמו, יש לי שיר השובר שתיקה, למשל, זה שיר שהיה לי, ופעם התחלתי אותו, ועזבתי אותו. ואחרי שנה, מדי פעם במשך השנה נגעתי בו, אבל אחרי שנה, פתאום התמונה הייתה לי יותר ברורה, ואז סיימתי את הריקוד. אז זה לא תמיד, כאילו, אין לחץ בזה, כאילו עכשיו, אז לסיים. לפעמים זה לוקח יותר זמן, לפעמים פחות זמן, וזה גם, לפעמים אני יכול לעשות את זה בבית. פעם יש ריקודים שעשיתי, עצרתי באיזה תחנת דלק, ועשיתי את זה בלילה פתאום. כל מיני דברים משוגעים שעשיתי. אבל זה סיפור בפני עצמו. כל ריקוד זה סיפור בפני עצמו, לגמרי. אני חושב עכשיו הראש שלי רפי רוקד בתחנת דלק. לגמרי. זה היה מנגב את הדמעות. זה היה ביום שהיה חופש, כאילו, זאת אומרת, יום שאין, יום זיכרון כזה, יום, לא זוכר בדיוק מה, והלכתי, נסעתי לשם, תחנת דלק, כי רציתי מקום לרקוד, מרחב, כאילו, וככה בלילה, ועשיתי את הריקוד. טוב, אז כבר אמרת כמה ריקודים, אבל אם אני הייתי אומר לך שתבחר מהרפרטואר הרחב שלך ריקוד אחד שאתה, לא יודע, שאתה הכי אוהב בגלל המשמעות, בגלל הרגע בחיים שלך שיצרת אותו, מה הריקוד הזה ומה הסיפור מאחוריו? זה קשה. אני אגיד לך, באמת זה דבר קשה לבחור, כי לכל אחד מהריקודים יש לי איזה רגש ואיזה משהו מיוחד לא לכל אחד אולי כל כך, אבל יש להרבה משהו עם המון רגש, והמון סיפור מיוחד, והמון... אבל באמת קשה. יש את הריקודים הישנים שהם מאוד מקסימים, והם נסו בהרבה רגש ובהרבה סיפורים, ויש את החדשים, אני לא יודע. קשה מאוד לבחור אחד. אתה יכול להגיד לי, טוב, תבחר בשבילי ריקוד, ואני אגיד לך את הסיפור של זה. אבל... כי אני לא רוצה סתם להגיד משהו, ופתאום ריקוד אחר לא אמרתי עליו, זה קשה לי להגיד את זה. טוב, אז אני אגיד לך בצורה אחרת, תבחר ריקוד שהסיפור מאחוריו שווה לספר לאנשים שעכשיו שומעים אותנו. שאולי קשור אליך, או שאולי קשור למשהו שקרה לך בחיים, או לא יודע. טוב, אני אספר על הריקוד, יש הרבה, אבל אני אספר על ריקוד שעשיתי במחנה בהולנד. זה במקום מאוד, המקום עצמו של המחנה זה מקום מאוד מיוחד, כי זה כמו בית כזה בתוך יער.
בית עץ בתוך יער, ורוקדים בתוך הבית הזה. ושם היה יום שישי, והתכוננו לכבוד שבת, ובבוקר היו כמה חבר'ה שרוקדים, שהם ניגנו איזה מנגינה, איזה מוזיקה, ככה לכבוד שבת. הם ניגנו שם בגיטרה, בפסנתר, בכינור. ניגנו שיר שנקרא ברכות להבדלה. זה היה לכבוד בעצם השבת, לכבוד ההבדלה למוצאי שבת. את השיר לא הכרתי, את המנגינה לא הכרתי, והם ניגנו אותה, ואני פתאום עובר ככה, ואני שומע את זה, ואני אומר, מה זה השיר הזה? מה זה המנגינה הזאת? אז הם אמרו לי שזה נקרא ברכות להבדלה. וקודם כל זה מעניין, כי אני יהודי, לא מכיר את זה, רוקדים את זה בגולה, זה שיר ששרים בגולה, להבדלה. בגולה שרים איזה לילה, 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 בדיוק, ממש, כן. אני לא הכרתי את זה. בתור ישראלי שגר פה, אנחנו לא שומעים את זה. אני חושב שלא מכירים את זה פה, זה יותר בגולה. לא הכרתי את זה. והם, החבר'ה, אז מה שמעניין גם, הם לא יודעים אפילו, הם כולם גויים. הם, כן, גויים, אבל אנשים מדהימים, שאני מת עליהם, אבל הם שרים ורוקדים את זה, ושרים את זה, סליחה, הם נגנים את זה. אז אני ביקשתי, אם אפשר להקליט אותם, באותו רגע, הקלטתי אותם, ולקחתי את המוזיקה שהקלטתי, יום שישי זה היה, והלכתי למעלה, היה לי כמה זמן, כמה רגעים, לעלות למעלה, היה שם איזה חדר גדול, וחיברתי את הריקוד למעלה, ברכות להבדלה. ובמוצאי שבת, כשהיה את ההבדלה, בשבת לימדתי אותם, את הריקוד, את כולם, ובמוצאי שבת, היה לנו לייב, כאילו, הם ניגנו את השיר, ואנחנו רקדנו את הריקוד, וזה היה מרגש בצורה מדהימה, רוחנית כזאת, מין ספיריט כזה, של מאוד מאוד ככה, עשה לי הרבה הרבה טוב לכולם, כאילו. זה דוגמה אחת, ככה, מתוך מה שהיה. מרגש. יש לך סרטון וידאו של זה? כן, צריך להיות לי, וגם את המוזיקה המקורית, יש לי את זה, כן. היה מוזיקה מקורית שהיא רק נטו פסנתר, כינור וגיטרה. טוב, תודה. תודה ששיתפת איתנו את הסיפור. בכיף. אז בוא נעשה קצת, בוא נלך כולנו ביחד לראות את הריקוד, ברכות להבדלה, ואחר כך ממשיכים. כן. אוקיי, אז ממשיכים פה ב-RBA אונליין עם רפי זיו. רפי, מאוד התרגשנו, הסברת לנו. אז חוץ מיוצר, אמרת לנו שאתה גם מרקיד, ושהתחלת כמרקיד, ואז הפכת ליוצר, ואתה עובד הרבה כמרקיד. תספר לנו איזה הרקדות יש לך בישראל, וגם מה שאתה עושה בחו"ל. אוקיי, אז אני יותר טוב, כאילו אני אספר, כאילו עכשיו בתקופה הזאת, אנחנו לא כל כך עובדים כל כך, אתה יודע, כל הקורונה, אבל בוא נגיד לפני הקורונה כמובן, החוגים שלי הם, אני מרקיד בבאר שבע, במקום שנקרא מכללת קיי, במוצאי שבת. זה חוג שקיים כבר עם האנשים 25 שנה בערך. זה חוג שאנשים שהולכים איתי כבר 25 שנה, שאני מכיר אותם מצוין, יודע איזה ריקודים הם יודעים, מה הם אוהבים, חבר'ה שכמו ככה, כמו משפחה, אתה יודע. זה חוג במוצאי שבת. ביום רביעי יש לי חוג אחר שהוא, עכשיו אני עושה אותו במקום פתוח יותר, בבאר אברהם. בבאר שבע זה חוג של, גם בבאר שבע. חוץ מזה אני מרקיד בראשון לציון בימי חמישי, ומרקיד בימי שלישי בנס ציונה, ששם זה חוג מאוד מאוד מיוחד, כי שם באים חבר'ה מקצוענים, כאילו חבר'ה שיודעים, ריקודים, הכל. באמת הכל, אבל הם יודעים יותר טוב, לא יודע, לפעמים אני לא יודע והם יודעים, כאילו, הרבה ריקודים גם ישנים, בעיקר את הישנים, כי חדשים כולם פחות או יותר יודעים, אבל את הריקודים הישנים, הם יודעים דברים, גם במעגלים וגם בזוגות, בכל מיני דברים מיוחדים, פשוט
מדהים, כיף לעבוד איתם, כי אני יכול לבוא למחשב ולשים כל שיר במחשב, כמעט כל שיר במחשב, והם ירקדו את הריקוד, וזה, בשבילי זה כאילו מתנה הכי גדולה שאפשר, כי אתה יודע, זה כיף לגוון, כיף לראות דברים אחרים, לא רק לחזור על ריקודים כל שבוע אותו דבר, רוצים כל הזמן, כל היופי זה לשמור על הריקודים הישנים, על הריקודים בכל הזמנים, ובגלל זה, כשאני מגיע למרתונים, כמובן בימי שישי שאני עושה, אני יכול לשים רפרטואר מגוון מכל הזמנים, באמת מכל התקופות לאנשים, אנשים אוהבים את זה, כי הם באים לראות, לשמוע משהו אחר, לראות דברים אחרים, לראות דברים שהם שכחו, כל מיני כאלה דברים. ואז זה המרתונים באמת יום שישי, שבאמת הם מפורסמים ובאים מכל העולם, כבר מרתון שאני עושה כבר מעל 10 שנים, כל חודש, מרתון כזה גדול. אז זה כל חודש? המרתון האלה זה כל חודשיים, האמת כבר חודשיים. פעם זה היה כל חודש, עכשיו, אחר כך זה כבר נהיה כל חודשיים, אבל באים גם כל היוצרים, והרבה יוצרים והרבה מרקידים באים לערב הזה, וזה מה שיפה. אז המרקידים והיוצרים והרוקדים ביחד, זה באמת חגיגת ריקודם הכי יפה שיש. וזהו, כאילו, זה בערב אני עובד, מבחינת ערבים, ובבוקר אני גם עובד. אני בבוקר פתחתי בית ספר לריקודם, משהו בבאר שבע, שאנחנו עושים את זה פעמיים בשבוע, ובשעות הבוקר, 9 בבוקר, 10 בבוקר, ומלמד ריקודם בבוקר, למבוגרים ולכל מיני חבר'ה שרוצים לרקוד בבוקר. טוב, אז אתה עובד כל יום, כמעט כל יום עם הריקודים, כן. וגם אתה כבר רגיל לזה, אבל זה לא כל כך נורמלי שאתה נוסע כל כך הרבה בעולם גם ללמד, נכון? כן, האמת שכן. הרבה שנים אני כבר עושה את זה, ואני מוזמן לכל מיני מחנות בכל העולם, ואני מאוד אוהב לבוא, מאוד אוהב לשמח, מאוד אוהב לראות תרבויות אחרות, ואיך אנשים בעולם מכל המקומות רוקדים. וזו המתנה הכי גדולה בשבילי לראות שרוקדים ואוהבים את הריקודים שלי. זה פשוט, באמת, עושה אותי הכי מאושר בעולם. ואני יכול להגיד ככה בינינו, שאני, את החבר'ה מארגנטינה, דרום אמריקה, יש לי חיבור מאוד מיוחד, מאוד מאוד מיוחד. זה כאילו מדברים באותה שפה, באותה אנרגיה, כשאני מגיע לדרום אמריקה, לארגנטינה, לא משנה, אני תמיד שמה, כאילו, וואו, זה וואו אחר קצת. שחיבור בנפש, בנשמה, בלב. אפשר להגיד שיש סיפור אהבה בינך ולבין ריקודי ים בדרום אמריקה. כמה פעמים היית פה? זה באמת הגדרה נכונה, סיפור אהבה. לא יודע, לא סופר. לא ספרתי, אבל הייתי כמה פעמים, לפחות 5 פעמים, אולי יותר 6, הייתי הרבה פעמים. אבל דרום אמריקה זה גדול, זה גם ברזיל, זה גם... כן, בטח. אז בכל המקומות, אז היו הרבה יותר פעמים, כן, כמובן. עכשיו מחכים אותך בצ'ילה, בנובמבר. מה יהיה? מה יהיה? אני מאוד שמח על המקום הזה ועל חן ועל כל החבר'ה שנמצאים במקום הזה, ושמעתי דברים מדהימים על צ'ילה, ראיתי תמונות וראיתי... כולנו מקווים שזה יצא לפועל, ושהתקופה בקורונה הזאת תיגמר כבר, ושנוכל לעשות את זה באמת, כאילו אנחנו הולכים כאילו עד הסוף שזה יקרה. באמת מקווה, באמת מאחר. הלוואי. ואיזה הבדל אתה יכול להגיד בין הרקדנים הלטינים לבין הרקדנים ממקומות אחרים בעולם? כאילו, מה אתה מוצא במיוחד בדרום אמריקה שאתה אומר ככה? קודם כל, הרבה צעירים, ואנרגיה מטורפת, ואנשים שאוהבים לרקוד, אוהבים מכל הלב, אוהבים לרקוד. זה כמו שאני אוהב, כמו שאהבתי, כמו זוכר אותי ביום הראשון, הם כולם ככה, כולם מרגישים אותו דבר. וכולם רקדנים טובים, מבחינת טכנית, רקדנים טובים.
המורים שלכם מצוינים, המורים, ההדרכות, האולפנים שאתם עושים, זה פשוט דוגמה לכל העולם, באמת. אתם מחנכים דורות של רקדנים, צעירים, מילדים, שזה לא קיים במקומות אחרים. כשאני מגיע ואני רואה את זה, איך אתם מלמדים בבתי ספר מהקטנים, ואיך אתם מלמדים אותם גם את הסיפורים מאחרי זה, ואת השפה, הכל מתחבר לזה דרך הריקודם. וזה פשוט מדהים, נפלא, ותמשיכו עם זה, כל הכבוד, כאילו... אני פעם אמרתי, כשהגעתי למחנה הראשון, אני זוכר בארגנטינה, שסיפרת עליו, אני אמרתי בפומבי, אמרתי, כל אחד מהרקדנים פה יכול להיות מורה לריקודם בישראל, מצליח, כי יש לכם את כל הנתונים, הכל, שמחת חיים, מקצועיות, כבוד, מוזיקליות, הכל. זה פשוט ככה. תודה, תודה. אז כשמדברים על ההרקדות ועל איך ללמד, איך אתה מתכנן הרקדה? אני אעשה לך כמה שאלות. זה ריקודים ישנים או ריקודים חדשים? זוגות, מעגלים או שורות? איך ללמד ריקוד? טוב, ספר מה שאתה רוצה. איך ללמד ריקוד, או איך להעביר את ההרקדה? ריקוד, איך אתה בוחר את הרפרטואר? איזה ריקוד צריך להיות בכל הרקדה? אני בשלב של היום, בשביל ללמד ריקוד אני לא צריך שום דבר. אני פשוט ניגש ומלמד, אני לא חושב על זה אפילו. אני לא עושה חזרות לעצמי, כאילו, אני לא צריך, כאילו, באמת לא בשביל משהו, אבל אני פשוט, אם אני יודע את הריקוד, אני כבר יודע איך להעביר את הריקוד. זהו, זה כאילו כבר קיים, זה ניסיון, כאילו, וזה בא עם הזמן. אבל מבחינת הערב עצמו, אם זה למשל מרתון, אז אני מתכונן, ואני רושם לי ריקודים, ואני עובר על הרפרטואר, לפעמים אני עובר על כל המחשב, ואני ככה אפילו מנגן הרבה מהשירים, כדי שזה ייכנס לי ואני אשמע את זה, כאילו, כדי שאני אוכל, אולי כאילו אוכל לנגן את זה במשך הערב, או ריקודים ששכחתי, או שלא שמתי הרבה זמן, או שכל מיני. אני עובר על השירים מכל הסגנונות. אני עובר על דפקות, אני עובר על אורות. כשאני חושב על הערב, אני חושב שאני צריך לגעת בכל הסגנונות. אם זה יווני, אם זה הורות, אם זה דפקות, אם זה שקטים, אם זה ישן, אם זה חדש. אני מנסה לגעת לפחות בכמה ריקודים בכל סגנון. ככה אני חושב בערב, וככה אני אומר לעצמי, מה אני הייתי רוצה עכשיו שיהיה בהרקדה? מה אני רוצה עכשיו בכל רגע בהרקדה? אצלי, בהרקדה, במחשב, אני לא שם שירים, ליסט, ככה, של כמה שירים. אני שם שיר אחד, ואני פתאום יודע מה צריך לבוא השיר הבא. כאילו, אצלי לפעמים ההחלטה זה להרגיש את כל רגע ורגע בתוך ההרקדה, מה צריך להיות, כאילו. זו שיטה שונה קצת, לא יודע, אולי חלק עובדים ככה, אני יודע שהרבה עובדים שמים ליסט גדול, ונותנים לליסט לרוץ. אני הליסט בתוך הראש, ואני כל פעם שולף משם משהו שאני חושב שמתאים לאותו רגע. כי חשוב גם מתי יגיע הריקוד, לא רק איזה ריקוד לשים, אלא באיזה שלב הוא יגיע הריקוד. כדי שהערב יהיה אולי ככה יותר זורם ויותר מוצלח מבחינתי, ככה אני חושב. ואתה מעדיף ריקודי זוגות, מעגלים, שורות או הכל? אין לו שאני מעדיף, אני אוהב גם את זה וגם את זה. פשוט מבחינת הערב, אז באמת זה מסודר, זה מחולק בצורה מסודרת. לא כל כך נוגעים בזה, כאילו בארץ למשל, מסודר, חצי שעה מעגלים, חצי שעה זוגות, לפעמים יותר, לפעמים שעה זוגות, שעה מעגלים וחצי שעה זוגות, זה יותר מסודר. זה קצת שונה מחול, אני יודע כי שם אין הרבה זוגות, אז שמים ככה מדי פעם כמה זוגות, אבל רוב הריקודים זה מעגלים ושורות, וזה בסדר, אני אוהב את זה מאוד, אני יכול להסתדר רק עם ריקודי מעגל וריקודי שורות, זה בסדר גמור, אין לי בעיה עם זה. אבל אני גם אוהב ריקודי זוגות, ופה בארץ גם אוהבים מאוד ריקודי זוגות, אז משלבים גם את הכל, אתה יודע. הכי חשוב להרגיש את זה, כמו שאמרת. כן, הכי חשוב להרגיש את הקהל,
להרגיש את הקהל בכל רגע ורגע, כאילו, לא להתנתק מהם, לא לחשוב ששמת וזהו. לפעמים גם צריך לשנות, ולראות מה הקהל באמת רוצה באותו רגע. טוב, אז אני רוצה לדבר קצת גם על העתיד. בלי לחשוב על הקורונה, מה אתה חושב על העתיד של ריקודי עם? כשאתה מגיע לישראל, אולי אתה רואה שרוב האנשים שרוקדים הם מבוגרים, או כאילו, מה קורה עם זה? מה קורה עם הילדים, עם הצעירים? מה דעתך על זה? כן. זה באמת נושא שמדברים עליו הרבה זמן, כל פעם, בכל מפגש מדברים על זה. בארץ זה באמת בעיה מבחינת הצעירים, מבחינת דור ההמשך. אם אני מגיע להרקדה שלי, למשל, או להרקדות אחרות, אני רואה, אין פנים חדשות, אין כאילו דור המשך שפתאום מגיע, או משהו שהיה פעם. פעם הייתי מגיע, אז הייתי רואה פתאום הרבה אנשים חדשים מגיעים, פתאום צעירים חדשים מגיעים. היה כל פעם, פה עכשיו זה כאילו יותר קבוע כזה. זה אנשים שרוקדים וזהו. זאת אומרת, אין כל כך הרבה אנשים חדשים שמצטרפים בכלל, וגם דור צעיר קשה לראות, באמת. וזה מה שאמרתי קודם לגביכם, שאתם מחנכים דור צעיר, ואתם כל הזמן עובדים על הדור הצעיר, שזה מדהים, שזה הדבר הכי יפה, זה הדבר שכאילו דוגמה לכל העולם. לא יודע איך, צריך אבל להשריש את זה בבתי הספר, ולקוות שזה באמת יהיה, לא, שזה לא יעצור, שהריקודים ימשיכו, באמת, כאילו. בטח, כי זה חשוב, זה תרבות ישראלי, וגם כאילו מחוץ לארץ, זה אחד מהפעולות שיש בקהילות הכי חשובות, שמביאות הרבה אנשים לקהילה היהודית בגולה. אני יודע, אני מסתובב בדרום אמריקה, ואני רואה כמה שהריקודי עם, זה לא רק הריקוד, זה גם הצד החברתי של הסיפור הזה, כן. ולשמור בכלל על הצביון ולקהילה היהודית, ולשמור על כל זה, שזה מחבר בין כל האנשים, ואתם עושים את זה בצורה מאוד מאוד יפה, ואתם שומעים על המסורת היהודית ועל המסורת הישראלית, ועל החגים, והכל דרך הריקוד. הכל נעשה דרך הריקוד, זה פשוט מדהים. כן, ועכשיו כן, העתיד לגבי הקורונה, מה אתה חושב שיהיה, אם יש לך איזו מחשבה, אנחנו נחזור לכמו שהיה תמיד, או זה זה ישתנה? תפילה. מה יהיה? זה באמת, אף אחד באמת לא יודע, כי זה באמת חדש לכולם. אף פעם לא היינו במצב כזה. אף אחד לא יודע בדיוק מה יהיה. זה בכל העולם, זה פשוט מדהים, בו זמנית, זה בכל העולם. אם זה היה רק בישראל, או רק באיזה מקום, אז מילא, אבל זה בכל העולם. ואף אחד לא התכונן לזה. וכולם פשוט רק מחכים ומתפללים שימצא פתרון, שימצא תרופה, שימצא משהו, שלא נצטרך לדאוג מזה יותר. שנוכל לחזור לחיים הרגילים שלנו, שהיו לנו קודם. שנוכל להיות חופשיים ולרקוד חופשי, ולא לפחד לבוא, להיפגש ביחד ולחבק אחד את השני. כרגע זה לא שם, אבל זה אף אחד מאיתנו לא יודע, אבל מתפללים שגם זה יעבור. וזה יעבור, כי אני חושב שכן. זה יעבור, בטח שזה יעבור. לא ראינו אותך בהרקדות וירטואליות או דברים כאלה, לא עשית בהם, לא? כן, לא, ממש, זה הפעם הראשונה, כמו שאתה אומר, זום, זה זום בשבילי פעם ראשונה. אני לא התחברתי, אני לקחתי לעצמי את הזמן שלי בתקופה הזאת, שאין ריקודים, ושאני לא צריך לצאת ולעבוד ולהרקיד, כאילו, ובגלל שיש לי את הנושא של המשפחה, אני התחברתי למשפחה. הנה, אשתי פה, לידי גם. רוצה להגיד שלום? בואי, תגידי שלום. הנה, תגידי שלום. בואי, תגידי. התינוק ישן, אבל אשתי פה. אשתי ש... שלום. הלאה, שלום, נעים מאוד. נעים מאוד. אז... כיף לראות אותך. תודה. אז אני מבלה את רוב הזמן עם אשתי, כמובן. שהיא גם רוקדת, היא גם רקדנית, לא רק רוקדת, הכרנו ברחבת הריקודים.
כן, כן, הכרנו בחוות הריקודים. ועם התינוק שלנו, אריאל, וזה עולם ומלואו. אני יכול לבלות כל היום איתה, אנחנו מבלים כל היום, מהבוקר עד הלילה, ומשאירים את הריקודי היום ככה, עוד מעט נתחיל, נחזור, יהיה לי זמן לחזור עד הסוף. ככה. בגלל שאמרת שאתה לא עשית שום דבר וירטואלי, אנחנו מאוד מעריכים שאתה פה איתנו היום כדי להכיר אותך יותר בצורה עמוקה ולדעת על הסיפור שלך. אז כדי לסיים, אם אתה רוצה להגיד משהו לצופים שלנו, זה הזמן. אז אני רוצה להגיד שאני מאוד מתגעגע ואוהב, ואני רוצה להיפגש שוב, הלוואי, שניפגש שוב ושנרקוד ביחד, ושבכלל נחזור לחיים שלנו שהיו קודם. תדעו שיש לי קשר מאוד, אהבה לדרום אמריקה, אהבה לארגנטינה. אתם יודעים את זה כבר. ואני שמח ומודה לכם על זה שאתם רוקדים ואוהבים את הריקודים שלי. זה לא מובן מאליו. זהו, אני רק אוהב אתכם, ומאחל לכם רק טוב, בריאות, שכולם תשמרו על עצמכם, וניפגש בקרוב, בעזרת השם. בעזרת השם. רפי, תודה רבה שהיית פה איתנו. חיבוק גדול, גדול, שנוכל להיפגש בצ'ילה, בתקווה, מתי שנוכל. ותודה רבה על הזמן שלך. תודה נשיקות. אוהב אתכם. ביי ביי.